שלום, מהי אנתרופולוגיה דיגיטלית? מצד אחד, המונח אנתרופולוגיה מזוהה עם חקר של תרבויות זרות, שבטיות, עתיקות, מרוחקות, אקזוטיות. מצד שני, המונח דיגיטלי מזוהה עם משהו מוכר, עתידני, עדכני, מודרני, מערבי. איך שני הדברים האלה מתחברים? זו שאלה אחת. שאלה שנייה, מה אנתרופולוגיה דיגיטלית עושה שסוציולוגיה דיגיטלית או פסיכולוגיה דיגיטלית או כל חקר הומני חברתי אחר של האינטרנט ושל הטכנולוגיות הדיגיטליות לא מציע לנו? על השאלות האלה אנחנו ננסה לענות באמצעות ההקדמה לספר המכונן אנתרופולוגיה דיגיטלית של פרופסור דניאל מילר ופרופסור הדר הורסט, שבו הם בעצם פורסים בפנינו שישה עקרונות מנחים לדיסציפלינה הצעירה של אנתרופולוגיה דיגיטלית. המטרה של העקרונות האלה הם להדגיש מהי הגישה המיוחדת שרק אנתרופולוגיה יכולה לתת לנו בהבנת האדם בתקופה הדיגיטלית. העיקרון הראשון בהקדמה מתמודד עם השאלה האם הטכנולוגיה הדיגיטלית טובה הוראה לאנושות. למעשה, אם נעיין בעיתונים, במאמרים האקדמיים, ואפילו נקשיב לשיחות רחוב ושיחות סלון שונות, אנחנו נראה שבני אדם כל הזמן דנים בשאלה האם טכנולוגיה טובה הוראה להם, האם היא מזיקה או מועילה. ישנם דעות מאוד נחרצות לכיוון הזה או לכיוון הזה. זאת משום שגם הספרות בעצמה נוטה לקחת עמדות מאוד ברורות בנושא הזה. העמדה הטכנופילית, שמאמינה שהטכנולוגיה מועילה לעולם ומקדמת את האנושות לעתיד טוב יותר, והעמדה הטכנופובית, שמאמינה שהטכנולוגיה פוגעת באנושיות שלנו, במערכות היחסים שלנו, ובעצם מדרדרת את העתיד האנושי למעין אבדון. וזה גם הז'אנר שאנחנו נוטים לשמוע עליו יותר בסדרות טלוויזיה שונות וסרטי קולנוע. זה הז'אנר שמביע את הפחד מאותה התקדמות טכנולוגית. אז העיקרון הראשון שמילר והורסט מציגים בפנינו הוא שהאנתרופולוג לא תפקידו להכריע בשאלה הזאת. על ידי זה שאנחנו יוצאים מהכרעת השאלה הזו, אנחנו מתמקדים בשאלות אחרות שעוסקות במשמעות הטכנולוגיה עבור קבוצות שונות בהקשרים שונים. זה נקרא העיקרון הדיאלקטי. מהו דבר דיאלקטי? דבר שיכול להיות שני דברים הופכיים בו זמנית, והם כביכול מזינים זה את זה בהופכיות שלהם. אנחנו נתקלים במצבים פרדוקסליים שלפעמים אותה תופעה פועלת לטובה או לרעה בו זמנית. ישנה ספרות למשל על הפמיניזם, שמן הסתם פעל לשחרור אנשים מהשעבוד הפטריארכלי, ומצד שני הוסיף עליהן עול של פרנסה ותעסוקה בנוסף לעול המשפחה והפריון. זאת אומרת, לכל תהליך יש תמיד כמה צדדים. מילר והורסט משווים את הדבר הזה להתפתחות הכסף בעולם. לכסף ולטכנולוגיות דיגיטליות הרבה מן המשותף. קודם כל, הכסף מהווה מעין ניתוק של האנושות מהחומר. על ידי זה שאנחנו סוחרים בכסף, אנחנו סוחרים בעצם בייצוג וירטואלי של החומר. במקום שאני אחליף את הכבשה בערימה של תפוחי אדמה ששפולה לאותה כבשה, הכבשה הופכת להיות מיוצגת וירטואלית בכסף, וכך גם תפוח האדמה, וככה אנחנו פועלים רק במימד הווירטואלי שהכסף מייצג. על ידי מטבעות של אימפריות כמו היורו, הדולר, ובעבר גם מטבעות עתיקים יותר, הכסף גם מהווה גלובליזציה של העולם, וגם סביב הכסף ישנם דיונים מוסריים פילוסופיים, האם הוא מרחיק ומנתק קהילות, והאם הוא בעצם פוגע בנו. מהבחינה הזו, האנתרופולוגיה של הכסף ואנתרופולוגים שחקרו את הכסף הביאו כבר והציגו בפנינו את העיקרון הדיאלקטי.
העיקרון השני שמילר והורסט מציגים בפנינו הוא עקרון התיווך. האם הטכנולוגיה, המסכים, הצ'אטים, הרשתות החברתיות, הפלאפונים, גורמים לנו להיות מתווכים יותר? זאת אומרת, האם הם שמים מעין מסך שמנתק את הקשר הטהור, הנקי, בין בני האדם, ובעצם מפרידים אותנו באמצעות המסך הזה, ומייצרים קשר שהוא יותר מתווך. כאן נכנסת עוד נקודה מרתקת שייחודית לאנתרופולוגיה הדיגיטלית. משום שמאז ומתמיד אנתרופולוגים חקרו בני אדם כיצורים חברתיים, הם עסקו בעצם באותם מבנים תרבותיים שמתווכים ביניהם. אלו יכולים להיות שפה, דת, מבני משפחה ושארות, תרבות חומרית. למעשה, כל הדברים שמרכיבים תרבות הם מעין מתווכים בין האדם לחברו. כשאדם רוצה לתקשר עם הזולת, הוא תמיד מתקשר באמצעות אותם מסכים שמתווכים. על פי האנתרופולוגים, אם כך, המסכים הדיגיטליים אינם מהווים חידוש בכך שהם מתווכים בין בני אדם. בני אדם תמיד היו מתווכים, ולא רק בגלל שהם נמצאים בתוך גוף, שהגוף מתווך את הקשר שלהם למציאות, ומשום שהם מדברים בשפה שמצמצמת את המחשבות והרגשות שלהם לכדי תבניות מדוקדקות מסוימות ומוגבלות. אם כך, הטכנולוגיה הדיגיטלית נתפסת כסוג שונה וחדש של תיווך, שיש לעמוד על טיבו ועל איכותו, אבל לא מתוך החשיבה שבני האדם יותר מתווכים מאלו שאינם משתמשים בתיווך הדיגיטלי. העיקרון השלישי שמוצג בפנינו במאמר הוא עקרון ההוליסטיות. הוליסטיות היא ערך מפתח באנתרופולוגיה מאז ומתמיד. למעשה האנתרופולוגים שואפים להבין את האדם לא על פי זווית מסוימת, אלא כפי שהוא בהקשר הרחב והשלם שלו. מה זה אומר? כדי להבין את משמעות המשפחה עבור האדם, עליי גם להבין את התפקיד של המדינה, הדת, הביולוגיה והכלכלה באותה מדינה. כל הדברים עובדים יחד כאורגניזם אחד, ובעצם מזינים זה את זה ומשפיעים זה על זה, ולכן עלינו לחשוב על האדם תמיד כיצור הוליסטי. בעידן של האינטרנט והדיגיטליות, ובעיקר בגל הראשון של המחקרים על הנושא, הנטייה הייתה לחקור את האינטרנט כמימד בפני עצמו, כעולם שמנותק מהעולם הפיזי של בני האדם, העולם הקודם, שחייב לחקור לבדו. האם יש להבין את האדם הדיגיטלי בצורה הוליסטית, כלומר גם בהקשרו הלא דיגיטלי ובהקשר החיים היומיומיים והמבנים הקודמים שסובבים את השימוש שלו בטכנולוגיה, או שעלינו למצוא את ההוליסטיות הקיימת בתוך הדיגיטליות עצמה? הגישה שמילר והורסט מקדמים היא שהטכנולוגיה תמיד ממוקמת במיקום פיזי, במרחב, בחלל. עלינו לבחון את הטכנולוגיה ביחס לחללים הפיזיים שבו משתמשים בה. העיקרון האחרון שנדבר עליו היום הוא עקרון היחסיות התרבותית והענקת הכל. אנתרופולוגים מאז ומעולם הצטיינו בכך שהם לא מסתפקים בלחקור את עצמם, את המוכר ואת הקרוב להם, אלא הם שואפים להכיר את משמעותו של האדם על ידי זה שהם חוקרים את האחר. בגלל שאנחנו בני אדם ואנחנו רוצים לחקור בני אדם, אנחנו צריכים לחשוב על כמה שיותר שיטות של הזרה, שיאפשרו לנו להרגיש זרים ולא לקחת כמובן מאליו שום פעולה אנושית. בשביל לבצע את המשימה הכל כך מורכבת הזו, אנתרופולוגים הפליגו למחוזות רחוקים, בין אם בעולמות הווירטואליים או בעולמות הגיאוגרפיים, ובעצם הביאו קולות שונים, חוויות שונות, תפיסות שונות לגבי מהו אדם, מהי תרבות, מהי תכלית החיים, ובמקרה הדיגיטלי, מהי טכנולוגיה ומה תפקידה. אם כך, כיצד אנו מיישבים את המתח הזה בין המונח אנתרופולוגיה,
שמזוהה עם חברות עתיקות ואקזוטיות, לבין דיגיטליות שמזוהה עם עכשוויות. על ידי זה שאנחנו מביאים את הערכים הקלאסיים, הבסיסיים, התיאורטיים של האנתרופולוגיה, שפיתחה מומחיות בחקר האדם, ולוקחים אותה לאותה סביבה חדשה, בלתי מוכרת ומודרנית של הדיגיטליות, אנחנו מצליחים להשתחרר משאלות מצמצמות ושיפוטיות, כמו האם הטכנולוגיה טובה או לא. אלו ארבעת העקרונות המרכזיים שכדאי להפנים ולקחת כבר בשלב הזה להמשך ההרצאות ולהמשך המסע הזה להבנת האנתרופולוגיה הדיגיטלית.